חיפה. שיש נקודה של השירים, שיש נקודה אחת, מנחה, קבלת שבת ברכת. אוקיי, הלכה לבותיים, גם נור מאור בן עקיבא אלה נקודה אחת. שם בוקים אופטימקי, היקום מאור ג'ד, גוש חולדן, מוכין אשתג, היום נותן, מוכין אשתג. חוש, נפתים כאלה בוטאי, אגר, עוד מכי אגר, אם נשאר בשר מסודר חצי שבת חזון או מסודר ראש חודש אב, יש אומרים שמותר לאכול ויש מחמירים, ומי שמקל בזה אין למחות בזה, שיש לו על מה לסמוך ובלבד שלא יערים. אוקיי, אדם כמגון אגר חוזיל, שמשעבוד רם תדה, גוש מחורים אוקראינה. חוזר איתנו, יגיד חוזר, אמרה שלי עכשיו אין בה, אני גושי אבחותי מונדיגי במטרה, אוכלום לכולם. בוקטים כי ארוזי הוא זה. וקומי אוהו, בו יד, תונו, מגוש נכורים בו. חי שעבוד חורדי, סודה שלישי חורדי. חוזר, סודה ירי מדוד המלך בה, מה, אני אבחותי גוש כרגע, אוכלום אם נכורם מי. אוכלום מוכי. אוקיי, ברוך השם, אבל הבאים אמורים. יש אומרים שמותר לאכול ויש מחמירים יחד עם מונקי, או מונקי חורדה, יחד עם מונקי נחול איתם בו. הוא שיש שב כשבודה, הוא שיש עם בו, בו מאפתם את הרמדק. אוקיי, אגר חוזה אמור חורדה אחד מה ג'אן לקום. שרתי דיו משקי, אחות אמור לקום, כי מה? שהוא יקשן יוכרם. אגר מונדה, אחות מונדה, אגר, בקש מונדה, יו, שיר, שרי קובלוחה מונדה, חורדה אגר, אין פרבלם, מונקי חורדה. לכן, אגר טוני אגר, סך גיר, דברוכה ושקיע מונקי הקשמי, גוש נפרים בו. אוקיי, מותר להאכיל בשר בימים אלו לילדים קטנים, ואת שואלים מה ידבר מאוד שדבר מי עשה אין פרבלמה. אבל ילדים גדולים המבינים משמעות הרבה מבית המדרש, וגלות השכינה אל האחרים, כי בת שבו וג'גי חש סולן לא סולן דר סולן זו מדונן כי שכינות שבעי, מדונן כי במדון שבעי, מדונן כי שכי שולי, אמנם יכולן יושבו בה, בוודאי בוודאי, בעינו בתורון מיקי, אמנם בה, חוש תיאם ושנת ים, אין לאכילם בשר אחרי שחות ושעה, בינו בגושת תום בה, הוא של מדונן כי שבעי במדוש, כשנראה לי מה עשו, הוא אומר כי, כלום שלי הוא ג'י חש סולן שלי, נבד שתים בו, אלימון המדונים בו. נמי דונים, נמי חיים דונים! ולדינה עומדים גימו, התרבה, מוזיקה מקורית. בצרעים בצ'ק, נוגי רבה, שקוגונם, איזונו, עומדים גימו, מיוחדים מוזיקה. מוזיקה מיוחדה, מוחצה. מוחצה. קובינה, קודם מקלון שלי. זה נקודם מעדי פי קלון שלי, זה לא קלון שלי, לא. מיוז'לי ילמד את דרגי, מהי תלמוז חוזר מוכין אסטג מוזיקה. מיוז'לי דלתון נגסו יקיר, שבוע חמישה בוצ'ה בוטן, בובה נדור בו. אמנון נדורי בו אמונה. אגר אמונה בו שאגר, פודרוגון בו דודו. דדי מורה אגר, דדי מורה אגר. סעד סלם גזרה, מה רוזים בו דדי, בג'ונקשינים בכולם, דדי מורה דודו פתר. לקי אגר בית המידע שחרור שדה, בו ידע יום אתם בלי מלי. פרימנטי. שבו מודרזין לצבור רבות דרכי, בו יד מנדונה, מתורה ועלמד, משה אמת, שקי חלפו ופתין אמת, ועד מאמינה בג'וי ברמן. אוקיי, ברוך השם. מה היה אגב את הגרן? כי כמו דורים כנסו, פילות דורים, פילות. חי לבות שגלס, זה מוזגר כל מקונה. מנחה בתשובה עם פילון העביון, כנסו. מה גרה? מה גרה? או כנס תוכון השני בקור השליטו. מנחה על ביתם. שווה תוקע פה גוי שחרית, דומה שווה שחרית איתי. חנם יוקדים, בועד גילום שווים. בועד גילום שווים, שווה מה נהיה במנחה על ביתם לבי מופתר. כנסות תהי בינימה מבא. מוז'דום כדא עשור אבו יצית. שם דיאללה, שווה. כני תודות תגטפיה, כני. אגב שווה גם בכל זאת עד סמרי. אמרו שווה מרודה. או, רבית היו ירדה עודה. או, שטון שווה.
ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם הנותן לי הכוח, כמו פגועים מלכתי בלוחמי גימו. בואו אלוהים ברחמת קדמת תוכה דודי, אבל את שוכמת דודי. ג'אן קרם בה? חורדם בה? מישהו הרפתם בה? רוב מגיל מותיי, אורך חיים מגיע לחבקים, ברכת הנותן לרכוב המתקנה, אז שאדם יפקיד נשמתו הברית שם כברוכו מגימוקי, בורו לאום ברחמת מטובקי, ולמה פחוה דודי. כי מגיעו את הרוב מגיעת רב שאו כמה חור אבטם, נשמו מה מתם מדרית בפדסים ובולו מתם מה. ביד ברוכו הוא כשהוא היפה, מעודת קשה כל היום, מה צלדן כל קרמה, צלדן דוידה מה, צלדן תורך עומדם, הלוק שלם, וכשמה חוזר בולג'וך ומרוקי, אגי נשמו עם מיני בתות אדמה. ומחזירן לבוקר שקטה ושלווה, פגועים מחזין, נשמו דושי דם גדגי. נשמו דושי בו כבוד דורי, איבוד כל קרם בה. שתלה בו ידמו, יברכו היה, בכוונו גויים. תרום נגיע, עד במדרש חדשים למחרים, רבי מותיך, מלא שבעי בשר ודם, מפקיד פיקדון ביד חברו, ומחזיר לו בלוי בקולקול. משה בתנקי אגם החוזיר, בעבי ג'ורים ביד שדות המגר, מצ'חי מגרמנה, דרדגי, פרדגי, יוקבוי גדיגי מגרמם, פשח. ועוד יד שדות המהובה. אנחנו רוצים את זה מגומה. לכן בבורי עולם, בתוצי, איכלי אמיתי, סיטרנגה מגרי. נשמוי כשאו החלוג מונדה, מביא בולג'ו המריך, אומר, תתתתך. נכון, זה נעד גאוזר, נמיפה לחוזי. נמיפה רע. בואו מגיע מה חורב אמה. בגוי מחזי, ברוך השם. בואו דרי קריסו מדמיקים, מה מסווי תורה בג'ו ביורם. במשך כל היום גוף האדם עובד צל עודין מגון ג'וסתי עוד מזאת, קור מקורא. גם כשהאדם יושב, שוכב או נח, דה שחוזי בולי דיוונשתי, יוד דרוס כסודי, תרום מגיד סר נתבו את תל הרבותית, וסט את תל המסגיר רבותי. ישנם אנשים שעובדים קשה גם בזמן השינה, הסגי עוד מוס, להגיד את זה וחתי חובה, קור מקורא. שכי קור מקורא, מסגיר רבותי. אולי עשה בא לצא שם חומרי בסרדו מעולם תז, שימו היום את חולה מבינקית, תות שכם מעניין שגו כרצותי. למעניתי. הבודקת הממדי העבודה, אין מלא היה כברוכו לתן לה כובח, לא היה גוף האדם יכול לשורר. אגל בורי עולם נמדו כבד בעודים מצוות בה, מוכח חור, כנסת נמטוניסטים. מסווה כבדה נמטוניסטים, כנסון זה נמטוניסטים. עוד על יקס הבר וחזק כנס, זה הביא עוזר פיניק מרבולי בבר, פיניק מרוזר. שכי בלינדון מגיע, ברכוי עם המגון ברוך אתה, השם, הנוטה לו כוח, גופתי הקיד, דמה מתודו, חוות עוד יקיד מים פלוס חסר, מצווק על סודים ברוך השם. אנשים חיים 20 שנה, משותיהם ומשים ושים שנה, עוד מזון מגון, עשרות, עסקית הסולה, ביסולה, שלמוי עוד מזון בעוד כל כולה, תואף תוד סולה, אגב, חשתו שיתפותי פותר כבדה, לא בשקול. והלב לא מפסיק לעבוד, דילת כל כרצדה, השתות צול, נבע צול כל כרצדה. הארודם כנמכי, הארודם כנמכי, כנמכי. אגב, מה נשמע יגר, דם לא דס מיכם, פרום הגבו שם עלות משום. דם לא דס מיכם, פרום הגבו עלות משום. פרעיל נה, לכן דילי עוד מזאת, השתות צול, נבע צול, נעוד פעין צול, נושי צול, שוב רוז כל כרצדה, שוב רוז. כימי תאמי רבותיי, פדומי איתי, כימי כולם קורא, שאר איברים הגוף אינם מפסיקים לתפקד. חמד עוד עם זאת התדונה שמגון פסור רבותית, פוצ'קי רבותית, נפס רבותית, שוש רבותית, ג'יגה רבותית, פסור סבורי פונקסות אספלניאי, בלי תדונה זאת בה. יום, עשרות שנים, הרוס, דיסטילטיה. כל זה בזכות חסדי השם בורר, המשיעה בורקים בורר, לא נדובו חסד מכונן בעצים. טען חורם איתון, דם גילי איתון. דוני, בשד כל כך סודקי, בשבוע כוחה נתמקי בו, חסך לו אחר פגועי, דמם בכלום שבית העולם. אני לא בעוד מאוד דברים, בואו נדמה, אני אומר, אני וחנניה. איך אני נבין אחרי שאומר, עושה חודש בו,